שוב פאבל אטמן לסידי שמגיע מאחור, איזה מהלך. וטיים אאוט, חזרו למשחק קראצ'יץ', סידי אין לו זווית זריקה נוחה. הנה סידי משאיר את הכדור לאטמן, איזו זריקה תחתית נהדרת. איזה גול פנטסטי שראינו שם. עבירות קלות, שורקים, אבל לא יכול לגורר טנקים. יש להם את התחרות הזו, איזה כדור גדול. תראו את הביצוע הנהדר הזה, הנה סידי מעיף את ג'ו, אני לא בטוח שלקח, הוא לא צריך. ואיזה גול חכם של אטמן, ויכול להיות שזה הגול של העליון. סידי העונה 113 שערים ב-66%. ואטמן גל עזריאל בעמדת הפיבוט, תהיה לו פה עבודה לא פשוטה מול אלמיידה. הברזילאי פיבוט גבוה מאוד, הגבוה ביותר מבין ספסיטה את שלב הבתים בליגת האלופות. דן טפר, כן, הוא עבר הרי באמצע העונה מצרפת ליוון. ופתיחה את ההנחיות של ג'ו מטאטיה לאיבן קראצ'יץ'. שים לב, הם משחקים ב-6-0. קראצ'יץ', הנה התרגיל הזה עובד. מי לוקח את הזריקה למכבי ראשון לציון? היד מונפת לפסיבי, ואטמן כובש. קבוצה עם היררכיה מאוד ברורה ברמת השרון. סידי לאטמן, אטמן היה צריך להמשיך לשער, אבל הוא העדיף את המסירה לניזרי. גל עזריאל פותח לחברים שלו את מרכז ההגנה של רמת השרון, והנה זה עובד. סוף סוף ההתקפה של מכבי ראשון עובדת בגלל קו. 4 שערים, הוביל את המשחק הזה בכיבושים, וזה נשקל. שאתה אומר לא מעט, אתה יודע, זה מאות. זה, אני לא יודע, מאות משחקי דרבי, אבל אם הוא היה 20 שנה, אתה יודע, שחקן בעיר ומאמן עוד כמה שנים, ואחרי זה אימן. פאבל אטמן על הקו. פאבל אטמן. אנחנו נראה את זה עוד פעם, תסתכל, זה הגנה, אתה יודע, כמו בדידים של גטניו, בלי תזוזה, כמו פה עכשיו. שעוד נראית עייפה. אפשר לחזור עוד ב3 שערי הפרש. אטמן כובש. במכבי אנחנו רואים הרבה משחקני שביעת העונה, העיר מישהו מצטיין העונה, קראצ'יץ' בשביעת העונה, איזה כדור. איזה יופי. אנחנו רואים בהגנה של הפועל ראשון גם את תומר בולרמר, גם את שי נתן, גם את גורמן. הופה, שוב דרך האמצע, גפר עם עוד יכולת המסירה. הדבר הזה, הופה, זה הסיפור. קראצ'יץ', שוב אטמן, איזה כדור לגפר, רק נתנו מחמאות לגפר. זה לא הרבה, התחושה הייתה שזה יכול להיגמר הרבה יותר במחצית הזאת לטובת מכבי. סידי, הנה מגיע אטמן, זורק, פנימה, בקלות. אבל יש לנו עוד 10. עם אטמן, קראצ'יץ'. אבל אטמן קצת מחליק, כדור הולך הצידה, וגם זה מסתכל. מדהימה באמת, הרבה זכויות יש לו באליפות של מכבי שנה שעברה. רואים בדיוק למה, לא ראינו פועל. קראצ'יץ' אצל סידי, מגיע אטמן. פנדל, בטח. יש פנדל. אטמן, קראצ'יץ'. שוב לאטמן. וואו. ומצליח לשים את זה כמו גדול. 29-27. וואו. זה היה יפה. אבל זה מצ'אפ מאוד. אפשר לראות פה שוב את הבידוד הזה. יד גבוהה. סופר שחקן. אטמן זורק, שם את זה. אצל אטמן זורק ושם בפנים. זה מה שהוא רוצה. הנה שוב אטמן, עדיין לא הרימו פסיבי. תכף זה יקרה. הנה אטמן בורח ושם בפנים, פאבל אטמן. טעות, אפשר לראות. שניידר כאן, יצא לחטוף. בצד ימין. הנה אטמן לוקח את הזריקה ושם בפנים. וגפר שים כחול. ניצחון של אלופה. אטמן. גם זה ברשת. פאבל אטמן.